אבל זה ריק לא יפה. אני זה לא. זה קטן, כן? זה טוב. אני זה לא. אני זה מסגרת פה, מסגרת פה. קטן מסגרת יש? זה. תמונה. תמונה, כן. לא, הוא לא רוצה, הוא רוצה לבד. אימא. נתנה. איזה יופי. כל הכבוד. הנה, הביא לי בחור, לא? תמיד אומרים. جاب له بحر אומרים הרבה נחת נשארה. מזל טוב. הרבה בריאות, הרבה חיים טובים. תזכו, אינשאללה, כולכם תזכו להיות ילדים. לא ידענו חבל שעוד לא באו כולם, אולי נחכה עוד כמה דקות. אני רוצה לקרוא מה אתם... אתמול היית אומרת לנו. לא עשיתי. פה תסתכלי, מה אתה מתקשר? היא מתרגזת. זה הקטר. חלאס! שיש לי נקודה אדומה זה מצלם? מחר נתראה בלשכת גיוס. בסדר. בסדר, כן? יבוא לו לאט לאט. סבתא המון מזל טוב. איפה היא? כרטיס מועדון. היא עוד לא אכלה כלום וזה מדאיג אותנו. צריך להתחיל להריץ מאכלים לשולחן. בסדר. בסדר. כרטיס מועדון, לא? אני אבל רוצה את הערוך אחרי זה, Yes, please. לא אומרת איזה משהו? תגידי משהו לסבתא. סבתא נקרא מזל טוב עד 120, Oh yeah. סבתא, אני רוצה לשתות לכבוד יום הולדת שלה. שמחר ניפגש היא אומרת שמחר היא מתגייסת. לחיים, עד 120 כ-20. רגע, איפה הזום כאן? הזום. תעשו את זה עוד פעם. איפה הזום כאן? עד 120 כ-20 אנחנו מבטלים אותה. רגע, נו, אנחנו עושים. רגע, נו. תרימו, לאמצע השולחן, האמצע. לא נראה לי. רגע. גאון. אוקיי. עד 120. אוקיי. רגע. כן, אלי. once again. סבתא טייק 3, ניסיון שלישי. חיים. בקרוב בחתונה שלכם. יש עדות. עכשיו אתה יכולה לעמוד. מי? כן, משפחת אגרנט, מה יש לכם להגיד? עד 120, עד 120, עם הרבה בריאות, אושר וצלילות. יפה מאוד. שרון? כן. שרון מזכירה את הראש, אוקיי? יאי לך להגיד. מזל טוב לסבתא, מזל טוב, יום הולדת שמח. מזל טוב לסבתא. נשיקה. תעשי נשיקה.
רגע, זה מצלם עכשיו? אבל למה לצלם אותנו שאנחנו אוכלים אבל? נו, משפחת לוי, בבקשה. משהו לסבתא, נרון, אתה מתחיל. מזל טוב לסבתא על 120. 120 זה קרוב מדי. כן, לוי ג'וניור. אנחנו מסכימים עם מה שהוא אמר, נלך על מזל טוב. שירה? מזל טוב. עכשיו תעשי שלום. נילי, כדאי בצבא? כדאי בצבא? דודה שלה הגיעה לגבורות סוף סוף אחרי 80 שנה. אוי, שחר! אז התכנסנו כאן. וגם כאן. וגם כאן. בקיצור, התכנסנו סבתא כאן כדי לחגוג לך את היום הולדת 80, נטייל קצת בשבילי הזיכרונות, ואולי אם היינו מספיק מוצלחים, אז גם קצת לצחוק. אבל לפני כן לא נשכח את האנשים היקרים שאינם איתנו עוד. לא יודע מה לי. יש אנשים שלעולם לא תשכח. זוכר את כולם. תזהה את כולם דרכם. נציץ לאלבום התמונות ונראה איך היו הימים ועברו הלילות. אל תראו לי שאני שמנמונת כי הייתי חתיכונת. סבתא זאת את. אחותי, לכל גיל היופי שלו, יהודה זה אתה אמרת, אבל יהודה.
מצחיק שחרה? אני לא מכירה את תקופת הצנע. בטח. אפילו בתקופת הצניעות. לפני שאנחנו הנכדים היינו קיימים, היו חיים, היו חתונות, והיו גם פוזות מול המצלמות. כן, יולי? יולי? זאת את. רחל? רחל? וזאת אמא שלי! אמא רואה את עצמך? שימו לב איך סבתא שלנו, גם היא תהילה בעולם, אפילו בטריפולי הייתה, במסווה של צועניה. מזהים את סבתא? כולם? בתמונה השמאלית מזהים? זאת סבתא גם. ואז פתאום החלו מאי שם להגיח זעתותים שאת זהותם נדע מיד. משפחת סלע, תכינו את עצמכם, משפחת זיגו, משפחת לוי, אדרינה. רגע! איתן! זה ערן, סליחה. זה ערן. אני לא יודעת הכי טוב, מה? לא, זה רועי, זה אדיר. זה אדיר. זה שם זה אדיר. התינוק זה אדיר, ולמטה זה איציק בניר ואני. ומצד שמאל אני לא יודעת מי זה. וגם עם כמה תמונות עם נונו שלנו, שהייתה לו רגל אחת, וכמו שאמר אז אחרי הקריטה, אני כבר עם רגל אחת בקבר, אבל כוח כמו של 40 רגליים. איציק וניר, מזהים את עצמכם? בואו למי שלא מכיר נספר שאצל סבתא שלנו בבית הייתה חלוקת עבודה שווה. סבתא בישלה, עשתה קניות, נקטה, השקטה, ונונו עשה קפה והגיש לסבתא למיטה כל בוקר. בבקשה. רועי, אני מקווה ששמעת את זה וראית. וכאן, משפחה יקרה, זה המקום להגיד לפני השקופית הבאה, אכינו ממחטות כי אתם הולכים לבכות מצחוק. כן, בבקשה נכדים, להתחיל לזהות את ההורים שלכם. בואו נראה מי מצליח. זאת התמונה של כל הדודים ביחד. וזאת התמונה היחידה שמצאנו. יולנדה, אלי, אילנה, נזל, איריס, יעקב, יהודית ואבובת דליה. ילדים זה שמחה. ומצאנו עוד הרכב חלקי של המשפחה. מזהים? היי, איפה התמונה? כבר באים, וסבתא אומרת, הכבר נהיה עיר. מי שמזהה את השניים האחרים מקבל 200 נקודות וירטואליות. זה יעקב. זה נונה. סבתא קיבלת 200 נקודות וירטואליות. מחיאות כפיים רבותיי.
תשמעו סיפור, לא תראו סיפור, על מעשה בסמלת רקדנית לפורים. כן, פורים הראשון בחיי הסמלה המתועדים, אנחנו רואים את איריס ויעקב מחובקים. עברה שנה, דבר לא השתנה, אופס, הילדה השתנתה. עברה עוד שנה, אולי שנתיים, אולי 3, לפי הגובה של יהודית אי אפשר לדעת. ואנחנו רואים מדלן מגיע סמלת פורים החמודה. כן, פער הדורות מיצו את ההבדלים, חוגגים חנוכה, הדודה יהודית מדליקה נר, ומומי שלנו, גם הוא מדליק נר. חמוד! גם דוד אלי, שתכף זה גבר אני מהיום, אחלה גבר. ואיתי, טוב שהגעת, חיכינו רק לך, איתי. ואני גבר ירושלמי אוהד ביתן, ספונטני ובעל חוש הומור. מחפש קלה, קצין בצבא ישראל. מה העניין עם פיירו הליצן, עם אמניבי, איתי וגם סבתא במרחק? אתה יודע מה זה? עם הבובה? איזה בובה? גליה, כמובן. וגם דודה יהודית, כמובן, והבובה גליה. עם נונו. בן גיל ודן, פעם הייתם מגיעים לי עד הכתפיים לפחות. מיהו, חתולה. שחר. היי, מי יודע מי זה? אתה הבן, אני האב, אז מי אנחנו? אבא, אני נותן רמז את הצבעים של בית"ר. יעקב ואיתי! זמרת הקאנטרי יודעת, המסגרת של ה-National Geographic כדי לרמוז לכם על סיורי ההופעות בכל רחבי העולם. והזמרת המקסיקנית הקטנה רעות, שיצאה למסע הופעות ובגלל זה היא לא איתנו ראינו, נכון? ומאוד. היינו כחולמים. עוד תמונות מהאלבום. כן, גיל ודן, פעם נכנסתם למיטה אחת, היום גם אחת לא תספיק לאחד מכם, ועכשיו כולם ביחד. מדהימה, חיבוקים, חיבוקים, תביא חיבוק. יהודית ואיילת, איילת, את רואה את עצמך? איילת? איילת? ראיתם את אימא כשהייתה קטנה? ספרו לה. ובת ינינה ופה רחל, ואיתי וסבתא. ואחרי החיבוקים מגיע גם שלב הנשיקות כמובן. כולם מתנשקים עם כולם. הרבה אהבה יש במשפחה. כן, שחר, כן. צודקת לגמרי. שלום, באנו לעשות אמבטיה. שחר, בא לעשות אמבטיה? עושים אמבטיה, לא רוצים, לא רוצים. ערן, המים מספיק חמים לך? גיל, המים טעימים? בת ינינה פה רחל יהושע לב, תעשו גם לי מקום. ראיתם? ועכשיו כל הדודים לשיר ביחד. הלילה בצאת הכוכבים נה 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 ונננים מתחתנים ומי שלא
מאמין? יבוא בעוד שנים. אותם מחותנים, או לא. רגע של התפעלות, פצצה מתקתקת והורס העולמי כאן זה התחיל. וואו, סבתא. איזה חתיכים. היום היינו צריכים לחגוג גם יום נישואים לסבתא ונונו. ותודה לנסריה, אמא של רחמים, שהכירה בין סבתא ונונו, בלעדיה היו כאן אנשים אחרים הערב. ראיתם איזה סבתא חתיכה יש לנו? הורים וילדים, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, יולנדה ומשה, ואם אתם רואים כאן תמונה אחרת, זה כי אנחנו עדיין מחכים לתמונת החתונה, איילת. ושוב הורים וילדים, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. אלי סחתן על הדיסטרוקר. דיסקו טיים. ומאיה וגל קצת יותר סולידים, נעים. כן, שמוליק, גם עליך. ויאמר שמואל ליצחק, ראה בני, כמה הייתי רזה, גם אנוכי. אמר ולא יסף. זה אבא, לפני חשבנו שחשבו עליי ככה. איפה אבא עכשיו, שחר? הורים וילדים, כל ששון וכל שמחה, מזל ודרור, איזה רומנטיקה, חמודים. איזו רומנטיקה. שחשבו עלייך. לפני הרבה שחשבו עליי, אבל הנה גם אנחנו באנו לים. יפה מאוד. הצליח לך. איפה אבא? איפה? יעקב ונילי, אוי איזה חמודים! תדבר על זה? ההמשך יבוא. מעיין. ראה אותי מאמי, תסובבי את הראש שנראה את פנייך היפות. אני יכולה להיות קלה? בטח. יהודית ואלי. טוב, אתם חייבים להודות בשלב הזה שיהודית בגילה הצעיר יותר הייתה נראית כמו גיליה רוברטס. מה מצחיק עכשיו שחר? אופס, גובה השקופית לא הספיק, לכן נאלצנו לקחת תמונת ילדות כשהם היו עדיין קצת קצרים. וגם אז הם לא היו כל כך קצרצרים. חמודים. כולנו ביחד, שמחים ומאושרים. אני מקווה שאתם, כל אחד מהנכדים כאן מזהה את עצמו, כי זה ממש חוויה קולינרית. דן, אתה השני מימין, לידך יושב מרום. כן, השני מימין זה דן. איילת. ומאיה שם למעלה. ונרון זה אתה שעומד שם ומועך לי את הראש. ואיציק אתה בינינו. סבתא, את מזהה את כל הנכדים שלך? סבתא, מחר בבוקר, ב6 בבוקר יש לך בוחן פתע. עכשיו, זה בוחן פתע לא מודיעים עליו. נכון. איילת. וגם בדור הבא של הדור הבא, אנחנו לא נשכח. מי מזהה כאן את מי? בת ימינה. ופוער אחר. ושואלת. יצחק ניסן. וחברה של פועה. מי זאת החברה שלך פועה? זה בתיה. סליחה, מי זאת? ברכיה.
ימינה. יפה מאוד. היא החברה שלי פה? היא לא חברה שלה? ילדים זה שמחה, הדור הבא. אוי, חמודים. ומאיה, חבל שיהיה לך איזה חמודה. אז מאיה לנו כאן פעמיים, ורק פעמיים מאיתנו ואחד מאיה. והדור הבא של הדור הבא. אוי, איציק בניר, איזה חמודים יותר. כן, איציק, גם התספורת שלך בצעירותך הייתה מחמיאה ביותר. שחר, מי זאת? מי זאת? שחר, מי זאת? מי יישאר על המסך? מי מנחש? מי יותר יפה מבין השניים? מי מנחש? היה לכם ספק? נכון. כן, זאת אני, מרום, ואדיר. חידה, למה התכוון המשורר כשאמר הכי גדולה היא הכי קטנה, הכי קטן הוא הכי גדול? רמז, קראו לי פעם פיצי, גם היו אפשר, ועוד רמז. בבקשה, קיבלתם את בית"ר ירושלים. זגדון פמילי. זגדון פמילי. זה זיגדון. זה זגדון, ככה, זיגדון פמילי. זיגדון פמילי. is on the map. איתי ומעיין. מאז כבר הפסקתי לעשן, מעיין. קלטתי אותך מגיל צעיר. אוי, גילוש! היית פעם שמנת. אוי, דן. כן, אופס, טעינו בתמונה. כן. מישהו יכול לראות את מידת הנעליים של בן? מישהו יכול לראות? 30, נכון מאוד. לסיכום, סבתא, אמא ודודה, רצינו להגיד תודה על הקוסקוס, על המפרום, על הצ'ירצ'י. צ'ירצ'י. אל תתווכחו איתי, אני מכירה את הצ'ירצ'י הזה. צ'ירצ'י. ותודה סבתא על החיבוק ועל האהבה, ותודה על כל מה שנתת ועל מה שעוד תקני לנו ב80 השנים השמחות הבאות. אוהבים אותך לעולם ועד, לעד ולעולם. משפחת זגדון על ענפיה, עליה ופירותיה. משפחת לוי, זיגדון, לוי, אגרנט, דגן, זיגדון, סלע, וגם משפחת וגברייט, לוי, שנער, פסו, ועוד הזרוע נטויה. סתם פסי, המשפחה שלנו זה פסי, שלא תחשבו. ועוד הזרוע נטויה, אמן? הוקן, הוקן סבתא. הוקן. יש לנו כאן מעבר של משפחת לוי, וגברייט, פועה. שוב אלי עם התספורת. אלי, אתה נראה הרבה יותר טוב היום. לא, היו שמים בירה שיהיה להם צעק יהודי. זה היה סודני, בירה.
קטן. ואילס ומיהו. ובן ומיהו. זה סבתא, נכון. ובן מככב כאלה. נעליים מידה 30. תודה רבה,